אני כרגע הרי במעלית איפה שיורד הבן אדם, איפה שעלה בן אדם וירק על התמונות הקדושות. בואו נראה למה הוא עושה ככה מגן דוד אדום. אני קצת רועד, אבל תבינו אותי, אני חייב לשאול אותו שאלות. שלום לך אדוני, מה נשמע? בסדר. אתה מי אתה? מגן דוד אדום. אתה משרת את מי? אני מד"א. אתה ממד"א? כן. באת למה לפה לעשות בבניין? לדגום מישהו קורונה. לא שומע אותך טוב. לדגום בדיקת קורונה. לבדוק? כן, דגמתי. אתה משרת את מי? מד"א, מגן דוד אדום. באת לבניין למה? כדי לדגום מישהו בדיקת קורונה. נכנסת אליה לדירה? לא היה לך לדירה לא. לא. אתה נכנסת אליה לדירה לאישה? לא. מה? לא. איפה לקחת ממנה את הבדיקה? לקחתי מישהו בשם מדירה 6 לקחתי. מדירה 6? כן. אתה נכנסת אליה לדירה? איזה דירה? בפנים, לדירה 6. כן, נכנסתי לדירה 6. לקחת ממנה את הדגימה? ממנו, זה אחד בשם... לא משנה, לא אכפת לי השם. לקחת ממנו? כן. יצאת? כן. הוצאת את הבגדים שלך? כן. איפה? איפה? אבל איפה הוצאת את הבגדים? מחוץ לבית. מחוץ לבית, נכון? כן. אחרי שהוצאת את הבגדים, הוצאת את המסכה. נכון. מה עשית? אז במסכה של... לא, אחרי זה, מה עשית בקיר? היה על הקיר תמונות. נכון. מה עשית בתמונות בקיר? מה אתה רוצה שאני אגיד לך? לא, תגיד לי מה עשית לפני שאתה הולך. כופפתי. לא. מאחורי. אני רוצה להגיד לך משהו, שאיפה שאתה התלבשת, ומה שעשית בתמונות, יש שם מצלמה. אוקיי. ואני ראיתי כל מה שאתה מצלמה. רגע, שנייה, אדוני. הניסוי להתקרב... שנייה, אל תקרב אליי, שנייה, אתה פשוט תקשיב לי פרטי, אני אשאל אותך שאלה. אתה הוצאת את הבגדים, נכון. ואתה ירקת על התמונות של ישו ושל מריה הקדושה ושמה. נכון. למה עשית את זה? כי זה עבודה זרה. מה זה? עבודה זרה. עבודה זונה? זרה. עבודה זרה, אתה יורק על תמונות, אבל זה שטח שלך, סליחה, אבל שנייה, זה דוחף אותי. אני לא רוצה להשתמש לך באלימות. אני גם לא. אני רוצה לדעת. להמשיך בעבודה. אתה ירקת על התמונות שלי, שאנחנו מאמינים בהן, מול העיניים שלי במצלמות, ואני שואל אותך שאלה כרגע בשידור חי, למה עשית את זה? אתה אומר לי למה זה תמונות של מה? עבודה זרה. עבודה זרה. אבל אתה יודע שאנחנו מאמינים בתמונות האלה, נכון? אוקיי. אבל אתה מודע לך שאנחנו מאמינים בישו ובתמונות האלה? בסדר. למה, אל תיגע בי, למה בבקשה? אבל שנייה, תן לי לסיים את השיחה. אתה דוחף אותי, אתה משתמש לי באלימות ואני משתמש לך באלימות. אתה משתמש לי באלימות וזה לא, אני שואל אותך שאלה. למה עשית את זה? אני רוצה להמשיך בעבודה שלי. אתה מרסס אותי גז פלפל גם? אתה גם מרסס אותי גז פלפל? אתה היום תצא לרשת. אני רוצה לזוז. אני שואל אותך שאלה, למה עשית את זה, אדוני הנכבד? למה ירקת פה על תמונות? אתה ממגן דוד אדום, אתה משרת אותם, אתה באת פה לקחת לתרום מאנשים, אתה עושה רק טוב לאנשים, אני לא יודע איפה האוטו שלך, למה ירקת על תמונות לא שייכים לך? למה? אני לא רוצה להשתמש בך באלימות. אני שואל אותך שאלה. לא, אתה לא צריך להתנצל. אני שואל אותך שאלה, למה עשית את זה אבל? כי זה, בתורה שלנו כתוב... בתורה שלך מה רשום? מה שרשום זה שצריך להרחיק כמה שיותר עבודה זרה. אבל אתה נכנסת פה לבית פרטי. נכון. אז מה אכפת לך? זה לא בשטח שלך, זה לא בשטח של אף אחד. לא אנחנו באנו לך הביתה, תלינו לך תמונות, אנחנו מאמינים בך. אתה באת לבית שלי, באת לבית שלי, ואז ראיתי אותך במצלמות, אתה יורק על תמונות, והסרטון אני מעלה אותו לרשת היום. אני עכשיו רק באתי, ירדתי לשאול אותך למה אתה עושה את זה. אתה בן אדם, אנחנו גם בן אדם, אתה מאמין ב-X, אנחנו מאמינים ב-Z, אנחנו נוצרים, פעם הפרענו לך? לא, בסדר. אנחנו פעם מישהו תקף אותך? פעם מישהו עשה פיגוע? פעם מישהו פנה לסרט שלך? למה? בוא רגע, בוא מהר. למה בבקשה עשית את זה? למה? תן לי תשובות, בבקשה. אני בלי מסכה, לא, אתה עשית אסון. אתה עשית אסון. 378539. בבקשה, למה עשית את זה? אדוני, למה עשית את זה? אתה פגעת בנו. אתה יודע מה עשית? אתה פגעת בכבוד שלנו. על מה אתה מתנצל? על משהו שאסור לך לעשות? אתה יורק על תמונות של ישו? אתה יורק על תמונות של מריה הקדושה? אני רואה אותך במצלמות, אתה לא מתבייש? אני מעלה אותך לרשת היום, למה אתה עושה את זה? אבל תן לי תשובות,
מה התשובה היא? מה התשובה היא? מה התשובה? זוז לי מהרכב. לא, אבל מה התשובה? תן לי תשובה. יא מרקת על תמור של ישו. אתה יהודי, גם אנחנו נוצרים. אתה באת אבל אתה באת לבית שלי, אני לא באתי אליך, לבית כנסת. אתה עשית אסון. אסון עשית. אני מעלה אותך לרשת עכשיו. עכשיו אני מעלה אותך לרשת. עכשיו, ברגע זה.